היי, שמי אורנה, אני מעצבת גרפית וכותבת כתיבה שיווקית. הגעתי לעמית כדי לדעת איך לשווק, לכתוב, להפיץ את הספרים שאני עושה, ספרונים וחומרים כתובים. הגעתי, האמת, אחרי המון המון סדנאות שראיתי, בחנתי, השתתפתי, והפעם הגעתי למקום שהוא מדהים בכמות הידע, בדרך שבה הוא מעביר את הסדנה, ממש מכל הלב, עם המון רצון, המון נתינה, המון ידע, המון יצירתיות, שופע דברים שממש ממש סידרו לי בראש את כל הפאזל המבולגן שהיה לי. יצאתי עם המון כלים, עם המון רצון לצאת ולעשות וליישם. סוף סוף מצאתי משהו שהוא גם תמציתי וגם מכוון מטרה וגם נותן המון ידע. אני גאה בו ושפו, ואני מקווה שאני אשם את הכל. אני בטוחה שיהיה לו בהצלחה.